מוטי, אני רוצה להעלות בפניך סוגיה אחרת לגמרי. אתמול התקיימה הפגנה עצרת בעזה לרגל מלאת 35 שנים לחמאס. אני סברתי 15, אתה תיקנת אותי 35. יפה. או לא יפה בעצם. שם עומד האדון סינואר, אסיר ביטחוני שישב הרבה שנים בארץ, והוא מנופף בנשק של גולדין. השבוי אצלם חי או מת, לא משנה הדבר. אני מודה שחמרמרו המעיים, זה היה נורא לראות את זה. יש לי שתי שאלות. האם ישראל הייתה צריכה להגיב לדבר הזה? ושאלה שנייה, מה ישראל צריכה לעשות כהיום הזה על מנת להחזיר גם את הגוויות וגם את אלה? יש שם שני חיילים, וגם יש שם שני שבויים אחרים שנמצאים שם, אלה שעברו את הגבול. תראה, לשבת ולא לעשות כלום זה לא טוב, מכיוון שזה נתפס כחולשה. מה שישראל יכולה לעשות, כמדומני, זה לשחרר איזושהי אינפורמציה מאוד רגישה על יחיא סינואר, כדי להביך אותו בתגובה למה שהוא עשה. אם זה נכון או לא, אינני יודע אם זה הנשק האמיתי או לא, או זיוף, אין לי מושג. אבל ישראל בהחלט יכולה, ישראל בהחלט יכולה לגרום לסינואר לחשוב פעמיים לפני שהוא מנסה להביך את ישראל. לדעתי, או לתחושתי, לישראלים מספיק מידע עליו, ועל מה שהוא עושה ועל מה שהוא לא עושה, שיכול בהחלט להביך אותו, כדי להרתיע אותו מלעשות את זה עוד פעם. שמע, מתגלגל רעיון שבעיניי נראה מצוין, אני רוצה לשמוע את תגובתך, והרעיון הוא שאלה בן המשפחה, צור, הרעיון הוא שמדינת ישראל תעצור לחלוטין החזרת אסירים שסיימו את תקופת המאסר שלהם בהתאם לעונשים שהוטלו עליהם, ולא מחזירה אותם לידי הפלסטינים בעזה לפחות העזתים, כלחץ גדול על מנת להחזיר את החיילים השבויים בידיהם בכל צורה שהם שבויים. תגובתך. תראה, אם אתה מדבר להעביר אותם לשטחי יהודה ושומרון, לא, זה... לא, להמשיך להחזיק אותם במאסר, עד שיועילו העזתים להחזיר אותם אלינו. טוב, בשביל זה אתה צריך לסגור את בית המשפט העליון פה בארץ, ושהוא לא ייתן לך לעשות דבר כזה, כי ברגע שגזרו על בן אדם X שנים, והוא בילה X שנים בכלא, אתה לא יכול להחזיק אותו יום אחד נוסף על פי החוק. כך שגם אם הרעיון הזה הוא טוב, יש בעיה חוקית לעשות את זה בישראל. טוב, אני בכל זאת רוצה להבין ממך אם הרעיון טוב או לא, אני אעמיד גם קושי מול הרעיון הזה, אבל נראה לי שזה קל מאוד לפתור. חוקים אחרים מעבירים תוך ימים בודדים בעצם הימים הללו שאנחנו מקליטים את השיחה שלנו, משוחחים, אז יועילו ויעבירו חוק מיוחד שכל זמן שהפלסטינים בעזה לא מחזירים את השבויים שלנו שבידיהם, לא משנה איך הגיעו לידיהם ומה מצבם, אנחנו לא מחזירים חיילים שכולם נמצאים בכלא. ואגב, הנתון, כפי שאני שמעתי, הוא שמאז השבי, לפני 8.5 שנים של גולדין, הוחזרו למעלה מ1,000 אסירים שהשתחררו כדת וכדין בהתאם לחוק. בוא נעצור את זה, למה לא? בבקשה, מוטי. שוב, חוק כזה צריך לחקק, ואני לא רואה את הדבר הזה נחקק, כי מחר ישאירו אותי בכלא מעבר לתקופה שאם תיגזר עליי. ואתה לא רוצה לעשות את הדבר הזה, כי אתה בסוף עלול לסבול. זה דבר ראשון. דבר שני, יש הרבה דברים אחרים שאפשר לעצור על פי המצב החוקי היום. למשל אוכל, למשל דלק, למשל חשמל. יש הרבה דברים שאפשר לעשות עד שאתה נוקט צעד שמחייב אותך לשנות חוק. יש מצב שאתה יכול היום לעשות את זה. איפה הבעיה? לעצור את האוכל, זאת אומרת, לעצור את הפרנסה של הרבה מאוד חקלאים ישראלים שמתפרנסים משיווק התוצרת החקלאית שלהם בעזה. לעצור אוכל זה אומר הרבה תעשיינים שמייצרים אוכל, יטריות, שעוברות לעזה, אתה לא מייצר, ועזה זה 2 מיליון בני אדם. זאת אומרת, יש שם צריכת מזון לא קטנה, בערך רבע או חמישית ממה שקורה במדינת ישראל. ולכן הנזק הכלכלי שזה יקרה ליצרנים, לחקלאים בארץ, הוא גדול מאוד, ולכן יש לך בעיה לעצור שם את האוכל. אבל יש מספיק דברים שאתה יכול לעצור,
כדי לעשות שם את החיים, כדי לעשות את החיים בעייתיים לאנשי חמאס, כדי שיועילו לחשוב מחדש על הסיפור של השבויים. רק להזכירך, מה שהדרוזים עשו, שתוך יום קיבלו את הגופה של הבחור הדרוזי שנרצח בג'נין, כי הם דיברו איתם בערבית, ואנחנו ביידיש, ולכן זה ההבדל. טוב, אני עדיין דבק בהצעה שהציע בן המשפחה צור, האח בעצם, ואני מבין את החשש שלך משינוי החוק בעניין הזה, כי זה מחר יכול לזלוג לתוך מדינת ישראל, ואנחנו לא היינו רוצים לחיות במדינה שמכניסים אנשים, מחזיקים אותם בכלא סתם.